שומעים את השדר במגרש. אנחנו מזל טוב לאחים חזן, החובד היום את יום הולדתו, מזל טוב אחים. יאללה, תאחלו לי בהצלחה שנשרוד ונעבור את זה בשלום, אני משקשק. כן, שומע. כן אחי, איך אני מדבר לג'ובה? לא, פשוט אני מדבר והוא שמע אותי. כן, אני שומע אותך ג'ובה, צריך לחוץ על משהו? כלום לא שודר? וואלה, אוקיי. למה אנחנו לא שומעים באוזן את המגרשים האחרים? שומעים רק את האולפן? את השדרים שמשדרים במגרשים האחרים. בוא נשמע עכשיו. יאללה, ערב טוב לכם, ערב חג עבורי ועבור הכדורסל הישראלי כנראה אם אני פה. שלום לכם, אנחנו כאן כאמור בית מכבי ראשון לציון, כשאנחנו בשוויון 2 בתוך הדקה הראשונה של המשחק הזה. כולם הכינו אותי למכת הפציעות הקיצונית של בני הרצליה, אבל גם בראשון יש צרות, בן שימול וריצ'רד בחוץ, וממש לפני המשחק זלמנסון, אחד המצטיינים העונה ובכלל גם המפגשים מול הרצליה, יש לו איזשהו עניין עם הברך ולא פותח, ולדעתי בכלל לא קשיר לשחק, וזה בהחלט משמעותי ואולי במידה רבה מאזן כאן את הכוחות. כן, אני חייב להודות, שמה, אני לא נמצא פה בכל שבוע ולא יכול להעיד, אבל יש כאן כמות נכבדת של אוהדים בחתום וגרעין קטן של אוהדי הרצליה. יש פה אווירה ספורטיבית מצוינת. Good luck.
כשאידו גור משדר אנחנו לא שומעים אותו. כשאידו גור משדר מחיפה אנחנו לא שומעים. Yes!
עושה רושם שכן, אני יודע. עשו לי, הם כיבדו אותי אחי, הכל בסדר. חצי לסיום הרבע הראשון, 17-15, בני הרצליה כבר היה 17-11. משחק בקצב נעים ואלגנטי בדקות הללו, אם אפשר לנתח את הדברים באופן הזה. כמובן השמיכה הרצליאנית מאוד קצרה, די-ג'יי שרפ ואמירם על הפרקט בלתי ניתן עד עכשיו. בואו נראה את שרפ עם 3 מקילומטר, הכדור הזה הולך החוצה, טריש עם הריבאונד, וויליאמס עכשיו מול קדיר, הקלה הבולט של ראשון וויליאמס, הכדור הזה עולה קבוצה. לא דומיננטי מדי, אבל בלתי ניתנים להחלפה. שניהם על הפרקט כמובן, אין לגורגה אופציות חלופיות במקומם. גם בראשון, הסמיכה הישראלית קצרה, אבל עדיין יש הרבה יותר עם מה לשחק. בן שמעון בכלל לא לבוש. כן, תודה לכם על התיקון הקל, כן.
מזל טוב שבא ראשון. דבר שני, את מוזמנת אלינו למסעדה במשפחת פקט, בפסוק פאוור, אוכל רחוב בכל העולם, גוטי 92, ראשון לציון. דוי, המון המון מזל טוב, מבינה. נבוא למסעדה בפסוק פאוור, אוכל רחוב בכל העולם, לגוטי 92. Muchas gracias. שינו הכתי שתיים כאילו? תרביץ אחי, אני לא בהכרה. Thank you.
Okay.
בדיוק, היינו עדים לנדנדה, ראינו ברבע הראשון את הרצליה מוליכה, הרבע השני הוא בסימן נדנדה, אבל עכשיו יתרון השיא של ראשון במשחק, 29-24, כן. הם רוצים לנצח נקודה, זה מה שמעתי מהם עוד לפני המשחק, בלי קשר לנעשה במגרשים האחרים. על מה שקורה שם בספסל לא נראה לי שהם עוקבים אחרי אשדוד, אני מניח שהמידע הזה יזרום אליהם בהפסקה. נכון, הגיע לכאן הישר מבית היולדות עם הצמיד המפורסם על היד, ועכשיו... כן. לא נכון, לא נכון. שניות בודדות, בוא נראה את תומאס עם הניסיון הזה שגם לא צולח, ראשון לא פוגעת הערב מחוץ לקשת, רק שלשה אחת עד עתה במשחק, והמספרים שהם לא מספיק טובים. בוא נראה עכשיו את חנוכי שמפספס גם הוא, באמת כמה שניות לפני שהגעתם אלינו, נקודות ראשונות של דאוסון, שכמעט לא יורד מהפרקט, אבל לא מצליח הערב להשיג נקודות, ואולי זו הסיבה שראשון לא מצליחה לברוח עד עתה. את הרצליה כעת עם גרין, הוציא את זה לשארפ, עדיין ללא נקודות, ללא דקת מנוחה. הרחבה הזו מתבזבזת לה הרצליה.
זה תובנה מעניין. כן, כן, הם רוצים כל סמכותי שמבין עניין, שיודע לזהות כדורסל איכותי. כן, אנחנו בתוך הדקה האחרונה של המחצית, וראשון ממשיכה לפספס מצבי כליאה נוחים מתחת לסל. עכשיו אמירם כל הדרך, גם הוא מפספס, אבל ג'ף אדריאן, מי אם לא הוא, נמצא שם מתחת לסל, הקלה הבולט של הרצליה בערב הזה. 13 נקודות לאדריאן עד עתה. הם על הפרקט, די-ג'יי שרפ, 0 נקודות ושתי החטאות בניסיונות שלו לזרוק. אמירם. כן, אמירם עם עבירה אחת וגם די-ג'יי שרפ, אני מניח שהם יודעים את זה. תשמעו, מאוד מעניין להיות בנעליים של מיקי גורקה בערב הזה. מאמן, כדורסל, אתם יודעים את זה טוב ממני, אחד הדברים המשמעותיים, חלוקת הכוחות, בואו נראה את הניסיון האחרון של ראשון, ואתה בעצם צריך לנהל משחק בלי יכולת לבצע חילופים ולנהל רוטציות, זה מאוד מאוד מעניין. שתי עשיריות על השעון, נקודה יתרון לראשון. כן. כן, זה המצב גם כאן כרגע. אין נקודות, סיום המחצית הראשונה, ראשון 35, הרצליה 34, צמוד, שקול, מהנה מאוד אצלכם בענף. חכה, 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 חכה.
ג'ובה. כן. רק להבין נכון, אתה בטח שולט בחומרים. מכבי מפסידה, ירושלים מנצחת, הרצליה מנצחת, אז זה מכבי ירושלים ברבע גמר? אוקיי. יש פה דיסאינפורמציה בזה, אוקיי. קראתי, קראתי אחי. זה לא נכון, בקיצור. זה לא נכון. לא, לא אתה, לא אתה, לא אתה. סליחה. סליחה, לא, לא, דיברתי לאנשים פה. צריך גם מכבי וגם ירושלים להפסיד. בפתיחת הרבע השלישי, מכבי נתניה ראשון לציון, ניצן חנוכי, ירושלים קדים, שעון קאוסר, חם גולו, שעון, סובה. כן, אז אנחנו ממש שניות ראשונות של מחצית שנייה כאן במגרש. דרל וויליאמס על הקו, כדור הראשון שלו בפנים, ואנחנו בשוויון 35, והנה הרצליה עולה פעם נוספת ליתרון. מה שכן אנחנו יכולים לומר לכם זה שגם כאן באופן לא מפתיע, בהפסקה, שיחות הברזייה, הסיגריה או מה שלא תרצו, עוסקות כמובן בכל הניתוחים והתרחישים, 1001 אופציות כמובן. מודה, לא הבנתי ממש מה יכול לקרות בכל תסריט, אבל כשנגיע לרגע האמת נדע להכריע. בינתיים חנוך עם 3 נקודות מחזיר את היתרון לראשון 38, ראשון 36 הרצליה. אנחנו דקה בתוך המחצית השנייה, כרגיל בהרצליה, אמירם ושארפה הישראלים ללא מחליפים, ללא אופציות למנוחה. בינתיים קדיר עכשיו מתחת לסל, 3 עליו, אין שם עבירה, שיש עבירה.
שתי זריקות לקדיר, 10 נקודות אלישי קדיר, ההקלה הבולט של ראשון הערב, כהרגלו חופר שם מתחת לטבעות ומצליח לייצר נקודות קלות, לא עמד על הקו עדיין הערב, הראשון שלו בחוץ. הניסיון השני של קדיר בחוץ. עכשיו עם הניסיון לשלוש, פוגע. הרצליה מחזירה לעצמה את היתרון, 39-38 הרצליה, דקה וחצי בתוך המחצית השנייה, דוסון. ככה, 4 נקודות. אחת, כמה זה? 2-8, 2 נקודות, 0-3-3, 0-2 העונשין. בעדינות נאמר לא ערב משובח, עוד ניסיון של הרצליה לשלוש עם אדריאן. לשומע עבירה מתחת לסל. של קדיר. עבירה שנייה של אלישי קדיר. שבתם אלינו, בעיצומו של הרבע השלישי, אדריאן עכשיו מתחת לסל, גם חנוכי, גם קדיר עליו, אבל זה לא מפריע לו לדייק, 15 נקודות, ג'ף אדריאן הערב. הכדור הזה יוצא החוצה, עוד איבוד כדור של הרצליה, איבוד עשירי שלה, תבינו לעצמכם עם קצת יותר דיוק איך התוצאה הייתה כאן. נראה לי הסוסה שהוא בורח לו, ועכשיו ראשון קצת קדימה, דוסון מחפש את הנקודות, במקרה הזה מעדיף למסור את הכדור לונג לשלוש, זה צולל פנימה, שוויון 41. חדירה מוצא את אמירה מתחת לסל, הכדור הזה הולך החוצה, אבל יש לו עוד הזדמנות, עכשיו הוא מדייק. עם אמירה, עם הנקודה השביעית שלו הערב. מחזיק את הרצליה, ממתינים, שממתינה גם לנקודות של שער בינתיים, אמירה שם. של קרין. השנייה שלו, הוא של ראשון מן הצד. לשלוש, וגם זה צולל פנימה. והנדנדה כאן נמשכת, ראשון חוזרת להוביל. 4 דקות בתוך הרבע השלישי. די-ג'יי שרפ, פוגע גם הוא.
די-ג'יי שרף, נקודות ראשונות שלו הערב. אחת מחמש ניסיונות שלו לשלוש, אבל הפעם זה נכנס. ועוד שלשה, איזה מבול כאן בדקות האחרונות. תומאס גם הוא מדייק. ארבע שלשות רצופות. שני צידי המגרש. הם התרקחו ברבע השלישי. תודה. היי, ג'ובה. נדבר על זה מחר בבייקרי. Thank you.
ג'וש תפיין לנקת המודדות, והנקת של מבור שולה. Thank you.
לא עוד, לא עוד. שוויון 58, שוויון 58 כשאנחנו... דבר אליי, דבר אליי. למה? אוקיי, אוקיי. אפשר לומר באופן כזה או אחר, עכשיו הוא קולע, כן, סל בעבירה, 5 נקודות בסך הכל, אבל מאזן מרשים של 1-8 ל-3, מנגד ממש, מנגד ממש לפני שתי דקות, הנה יתרון חוזר לראשון, ג'י ג'י מור עם הנקודות, לפני כמה דקות, רגעים אמיתיים של חרדה, כשיריב אמירם מחליק כאן על הפרקט, נפגע, ו... גורקה אפילו לא מסתכל על הספסל כדי לראות אם אפשר להחליף אותו, אבל חברים, אנחנו בעיצומו של מומנטום הרצליאני, אין דרך אחרת להגדיר את זה. עוד שתי נקודות, עוד עבירה, טריש ילך אל הקו, ואנחנו ביתרון 61-60 להרצליה. 58-50, הוליך הראשון עד ממש לפני 2-3 דקות של כדורסל, ועכשיו הרוח נושבת בגבם של ההרצליאן עם 30 שניות לסיום הרבע השלישי. טריש עכשיו עם הזריקה הנוספת שצוללת פנימה בהרצליה, שכאמור כבר הייתה במינוס 8 במהלך הרבע הזה, מוצאת את עצמה בפלוס 2. בריינדיין מאבד את הכדור, שרפ עכשיו לטריש, שרפ לשלשה שתסגור כאן את הרבע! 65-60 הרצליה, די-ג'יי שרפ!
קריית גת יותר, קריית גת יותר. מה מספרי הקריירה שלו של שר? כאילו מה, מתי הוא עושה סי קריירה? לא יודע בכלל, אין לי פה גם סטטיסטיקות וכאלה בזה. 13 נקודות, לא יודע, אתה יודע. שנתת הוא ודאי, מעולה? סומך עליו, מעליך. Yes, the horror, sorrow.
3 נקודות. הגנה ראשון. אש, אש, צמוד, צמוד, צמוד. וכדיר נפגע שם לא לפני שהוא סוחט את העבירה. 81 הרצליה, 80 ראשון. משחק, כן, שהנדנדה בו לא מפסיקה להתנדנד לרגע. פעם אחרונה שהייתם אצלנו זה היה ממש עם סיום הרבע השלישי. אז הרצליה עלתה ליתרון 5. ומאז כל אחת מהקבוצות החזה ביתרון. ובכן, העסק כאן פתוח לחלוטין. כדיר עם הכדור הראשון שלו שצולל פנימה. 3:42 לסיום הרבע. בהרצליה זה מרגיש די דומה, ניסיון זריקה כזה או אחר, ואז אדריאן עם הריבאונד. קצת יותר משלוש דקות לסיום המשחק, נקודה יתרון לראשון, נגיעה האחרונה שם של אדריאן, כדור של ראשון. בינתיים די.ג'יי שרפ, אתם ודאי סקרנים לגבי הביצועים שלו, ראינו שלשה אדירה שלו עם סיום הרבע, הוא עולה ל-13 נקודות, משווה את שיא הקריירה שלו בינתיים תומאס, כל הדרך פנימה עם הנקודות, 84 ראשון, שלוש דקות אחרונות, כן. רואים לו פעם, לפחות כשאני רואה כדורסל, מסתכל על מאמנים, רואה כל הזמן את המבטים הבלתי נגמרים לכיוון הספסל, פה זה לא כל כך קיים. האיש מרוכז במה שקורה, ובינתיים עוד שתי נקודות נהדרות של גרין, ושוב אנחנו ביתרון נקודה בלבד לראשון. כן, ובהרצליה מעריכים שהוא ישוב גם לשם. זו התוצאה לזכותה של ראשון ברבע הרביעי. בינתיים קדיר ילך פעם נוספת אל הקו, 2:17 לסיום המשחק. כדור הראשון בפנים. קדיר, הנקודה 17 שלו הערב. קדם המוביל של ראשון יחד עם תומאס שגם לא 17, סך הכל 5 שחקנים בדאבל פיגרס, כמו שאתם אוהבים לומר. לא, באמת. צעד של ראשון לציון. גרין עם הכדור. 2 לסיום המשחק. אדריאן סוחט את העבירה. כדור מן הצד. עבירה שלישית שמבצעת הרצליה, רביעית ליתר דיוק. עדיין
לאמירם, זה בחוץ, נגיעה האחרונה של לונג. נשאר של הרצליה. אין, לא קיים, לא קיים, לא, גם כשהוא נפצע, הוא לא הסתכל על הספסל. תודה על העדכון. גרין בינתיים מפספס, דרל וויליאם סוחט את העבירה. עכשיו, ילך אל הקו. שלו בחוץ היום הוא עם 12 ריבאונדים וזו הנקודה 13 שלו מקזזת את היתרון של ראשון לשתי נקודות מלבד דקה 45 דוסון לונג דוסון לוקח את שער פנימה ודופק את שני הנקודות הללו הוא ראשון, אבל עוד לפני שהכדור שם יוצא החוצה, עבירה, עבירה של קדיר, עבירה רביעית, תומאס לוי, עבירה רביעית של תומאס, גם לקדיר, קדיר שלוש עבירות, תומאס עם העבירה הרביעית, גרין הולך אל הקו, ארבע נקודות יתרון לראשון. קודם לכן, מהמספרים של דוסון. 13 נקודות הערב וגם דו-ספרתית של ריבאונדים 13 דור ראשון של גרין בפנים וגם השני 14 נקודות הערב דור גרין 88-86 ראשון לא תיר לי, כן. קדיר עם הנקודות הקלות אחרי התקפה היפה הזאת, גורקה ממהר לקחת פסק זמן, כן, זה זמן אידיאלי להתקן. כמובן, דקה 12. בדיוק, ארבע יתרון לראשון התקפה קריטית של הרצליה. גרין כל הדרך סוחט את העבירה. לא, הוא זה שעוצר אותו. 90 ראשון, 86 הרצליה. גרין יהיה זה שילך אל הקו כאמור. יש כאן מתח, יש כאן לחץ. שני הצדדים כמובן, כדור ראשון של גרין בפנים. אבל
השני בחוץ. תומאס עם הכדור החוזר. ראשון מתקרבת, דקה אחרונה. דוסון מול אמירם. לונג. תומאס. חמש שניות לזרוק, קדיר ייקח את אדריאן פנימה ומאבד את הכדור. גרין עכשיו מדייק, רק נקודה לראשון, כן, פסק זמן. לא תהיה הערכה. כן, פסק זמן, ברנר מזעיק. תבוא ג'ובה, לא תבוא. ג'ובה, לא תבוא. לא יקרה, לא יקרה. 35 שניות, ככה, כי הערכות זה שלך, חביבי. אני, אתה יודע, בכל זאת, יש גבול לכמה אני יכול להתפרץ לתוך הנישה שלך בערב הזה. 35 שניות לסיום המשחק. נקודה יתרון לראשון. ולונג על הקו. כן, הרבה יותר פשוט. בואו נראה את לונג. עם קריטים של המשחק הזה, 14 נקודות הערב ללום. פעם ראשונה, שוב על הקו, מדייק, פעם הראשונה. גם הכדור השני בפנים, פלוס 3 ראשון, הרצליה עכשיו. עוד מ-30 שניות לסיום, גרין מקילומטר בפנים! שוויון 92! וכמובן שראשון ממהרת לקחת פסק זמן, 26 שניות לסיום. גרין עם שלשת ענק, קופה כאן שוויון.
יאללה, משחקים, משחקים. 26 שניות לסיום, שוויון 92, הכדור ראשון לציון עם לונג שנלחץ ויוצא עם הכדור החוצה, דורך שם על הקו. ניר קרן השופט מזהה את זה מקרוב, איבוד כדור גורלי של לונג בהרצליה. יש שם בריחה? לא דרך. זה נכון. גיל, בוא נראה, תשמע, אתה יודע, אני אורח, אז אולי כדאי שאני אהיה פחות מחרץ עם הקביעות שלי, אבל בוא נראה, מה תעשה כאן הרצליה? 20 שניות אחרונות של ההתמודדות, לא מעט, אם לא כל האנשים כאן על הרגליים. גרין, מחזיק בכדור, אולם מרווחים לו את המשחק, מרווחים לו את המגרש. שם מגיע כדי לתת שם את החסימה. עדיין גרין, 7, 6, 5, גרין כל הדרך, גרין ביד ימין מפספס, וזה נגמר. גבירותיי ורבותיי, מורשת גיל ברק מחלחלת גם אליי. הערכה, שוויון 92. שגלגל מסתובב לו. אין בעיה. לא זה. אדריאן.
הכנסה חבודות, כאן שוב. היי גיל, היי, אנחנו בעיצומה של הערכה, 3:20 לסופה, 97. אוקיי. שון דוסון מפספס כאן משלוש, קודם לכן הוא קלה, 5-0 כבר היה לראשון, אבל הרצליה מצטיינת הערב במחיקת פיגורים קטנים שראשון מצליחה לייצר. עכשיו הכדור פנימה לוויליאמס, עוד שתי נקודות קלות שלו. ככה זה נראה, ככה זה מרגיש. רק נאמר שבראשון, ממש בתוך הערכה, בשניות הראשונות שלה, צ'ארלס תומאס מבצע את העבירה החמישית שלו. 17.8 ריבאונדים היו לו הערב, בינתיים חנוכי לא מספיק טוב. מור עם הריבאונד ועם הנקודות. 99-96, ראשון, ניפגש עוד אותו. הכל טוב, ג'ובה, הכל טוב. היה ונשאר צמוד, צמוד, 99 ראשון, 98 הרצליה, ועכשיו זריקות, בדיוק, הוא ייגש כעת אל הקו, ערב מאוד מאופק שלו, וגם נראה שכואב לו מאז אותה מכה שהוא חטף לקראת סוף הרבע השלישי. 9 נקודות לאמירם בערב הזה, 1-2 עד אתה מן הקו, ראשון בחוץ.
גם כן בחוץ. בארבע זריקות עונשין כמדומני שהרצליה מחטיאה במהלך הערכה. אחוזים קצת יותר טובים היו הופכים את המשחק הזה. בינתיים ברנדווין, גם הוא מפספס, הידיים מועדות ברגעים המכריעים הללו של המשחק. גרין לוויליאמס, הוא חוזר לגרין, שוב לשלוש, הפעם זה קצר מדי, ולונג יחזיק את הכדור. ברנדווין לשלוש, וזה בפנים, פסק זמן לונקה, ארבע נקודות יתרון ראשון. חילוף. ניתלו הטיים אאוט. כן, ארבע נקודות יתרון לראשון, נהריה גם, נהריה אני אומר, הרצליה גם פספסה שם מתחת לסל, וגם לאחר מכן די ג'יי שרף בעבירה בלתי ספורטיבית על ג'יי ג'יי מור. זו עבירה רביעית של שרף. לא מן הנמנע, אבל בדיוק לא, ודאי, זה ברור. הימים האדירים שלו באבן יהודה בוודאי. אז אנחנו פחות מדקה, חמש נקודות יתרון לראשון, את זה היא לא רוצה לפספס ולאבד, למרות שזה כבר קרה לה מספר פעמים. מור עכשיו, שוב סוחט עבירה, הפעם מאמירם, נלך אל הקו. אמירם גם הוא, עם עבירה רביעית. גם הכדור השני בפנים. Thank you.
כן, 26 שניות, עדיין 5 נקודות יתרון לראשון, כבר היה 7, הרצליה לא מבטרת עליו שזה נראה, זה נראה. כפי שלימדתם אותי, אסור להיות חד משמעי בשלבים האלה, זה נראה שזה הולך לכיוון של ראשון, ברנדווין עכשיו אל הקו. דרל וויליאמס נפרד כעת מהמשחק, עבירה חמישית שלו. דאבל דאבל היום, בוודאי. 15 נקודות, 12 ריבאונדים. ברנדווין בינתיים מן הקו, והכדור הראשון בפנים. אם אתה אומר, לא תהיה כאן הערכה שנייה? עכשיו הוא מפספס את השני, כן. ברנדון טריש. כל הדרך פנימה. מינוס 4, הרצליה. לא. סוחט את העבירה. 14 שניות וחצי. לונג הולך אל הקו. כן, עבירה חמישית לאמירם רותם זיו. הוא שיחק בכלל בחיים שלו? לא יודע, לא מכיר. זהו, המשחק הזה מסתיים. מכבי ראשון מנצחת 110-104 אחרי הערכה את הרצליה. אז מה נסגר?